עכשיו לתחקיר המרכזי שלנו הערב. במשך 3 חודשים תיעדנו את מה שקורה במשחטות העופות הגדולות בארץ. מצאנו הפקרות מוחלטת בתהליך הייצור ושחיטת העופות, עופות שמגיעים בסוף למטבח שלנו. הסיפור של חיים ריבלין. אנחנו אוהבים עוף. הישראלים בין המקומות הגבוהים בעולם בצריכת עופות. זה יותר זול וגם נחשב בריא יותר מבקר, ויש כאלה שאומרים פחות מכביד. אבל מה באמת יש שם בתוך העוף הזה שאנחנו כל כך אוהבים? הערב אנחנו מספקים הצצה נדירה אל תוך המפעלים הגדולים שמייצרים לנו את העוף. בדקות הקרובות נשמע מה באמת חושבים האנשים שמביאים לנו את השניצל אל הצלחת. מהעובדים בפס הייצור ועד הווטרינרים שמפקחים על איכות המוצר. אחרי 3 חודשים של תיעוד, הנה התחקיר. לעתים נדירות מזדמן לציבור לקבל הצצה אל מה שמסתתר מאחורי האריזה הצבעונית והיפה שמוכרים לו. במקרה הזה, הצצה אל שתי המשחטות שנחשבות לספינות הדגל של המשחטות בארץ. עוף הגליל המספק עוף בין השאר לתנובה ולמפעל מילוא עוף. במשך 3 חודשים הועסקה דלת תחקירנית של אנונימוס כמפקחת וטרינרית מתלמדת בשתי המשחטות הללו מהגדולות בארץ שאחראיות להספקת מרבית תוצרת העוף שאנחנו אוכלים. כ-200,000 תרנגולות נשחטות כאן מדי יום. יש נועל מסודר בשירותים הווטרינריים, איך מטפלים בעוף כזה? צריך להביא אותו לעמדה שנקראת עמדת הצלה, שהם יכולים להתווכח על השם הזה, אבל עמדת הצלה זה מקום שבו פושטים את אורו של העוף, שהוא החלק שהזדהם עכשיו, שוטפים אותו כמו שצריך, מוודאים שהוא לא מזוהם, ואז אפשר להחזיר אותו לעבודה. זה לא מה שאנחנו רואים פה. מה שקורה בפועל זה שהעופות נופלים, מרימים אותם ישירות עליי, ואת זה אני ראיתי יום יום במשך כל הזמן שעבדתי. זה קורה כל הזמן שאני חושבת. אז כל הזמן אנחנו רבים. מה את חושבת? אנחנו רבים כל הזמן, מהירים, אני רושמת את ההתאמות. אי התאמות זה המשפט המכובס שבו בוחרים הווטרינרים והפקחים לתאר חריגה מהנהלים. כך זה גם נרשם בדוחות. חריגות וליקויים, כמו שנראה, יש כאן לא מעט. רוב המפעלים היום עובדים, הוכח מעבר לכל ספק, ששטיפה באמצע היום גורמת יותר נזק, מה שטועם. מבחינה זיהומית, הרמה של מה שמתיזים באוויר עם שטיפה, עם מקום, גורם יותר נזק. למרות ההנחיות המפורשות, האוסרות שטיפה מחשש לפיזור מחלות, עיניכם הרואות הלכלוך שעל הרצפה ועל הפס ניתז לכל עבר. חיידקים מחוללי מחלות כמו סלמונלה וקמפילובקטר, חיידקי מעיים שבשנים האחרונות התחלואה בהם הוכפלה, נמצאים כאן בשפע. בראש ובראשונה חשופים העובדים. חלקם עובדים בלי כפפות. בעוד שבועיים שוחטים משק עם סלמונלה, שזה סלמונלה. אז זה סלמונלה מסוכנת שכבר פוגעו אותה יודעים שזה סלמונלה מסוכנת. שוחטים את הכל? כן, שוחטים פה. כמה אנשים אחר כך יבואו לעבודה? אני מבקש, אם עובדים לא מדברים. לא רק לעובדים לא מספרים, גם לנו הצרכנים כדאי לשמוע היטב את העדויות שנחשפות כאן. כשבמפעל מגלים עופות עם חיידקים מחוללי מחלות בבני אדם, הם נפסלים לשיווק בחול
אבל מועברים לשוק הישראלי. כל אצבע היום מצונת תוספות כי 5 בדיקות, כל הבדיקות הסימנונות החייבות להיות שליליות. אם יש אחד חיובי, כל אצבע נצטרת כמצונת. עדיין זה נשלח לשוק המקומי ולא שום בעיה. כן, מה שהולך לשוק הישראלי לא מעניין אף אחד. זה המציאות כאילו, מלא סלמונלה במדינת ישראל. פשוט היום אני קיבלתי את הסורת מאוד לא בסדר, כולה 5, מה ששלחנו ששבוע שעבר זה חיוביות. וכאן תמונה הבעיה הגדולה, איך ניתן, אם בכלל, לראות משהו במהירות המסחררת שבה נעים העופות על הפס. עדותה של ד' והתמונות שצילמה שני פקחים בלבד בודקים את הסרט הנע. הם אמורים לבדוק את פנים העוף אבל מסתפקים במבט מבחוץ, במקרה הטוב. בדיקה לפי הכללים מתבצעת רק כשמגיע הפיקוח החיצוני. מה קורה כשמגיעה וטרינרית המחוזית? אנחנו בדרך כלל יודעים את זה מראש, ואז אנחנו מקפידים מאוד לשים כפפות. בכל מפעל נוכחים רופא וטרינר ומספר קטן של פקחים וטרינרים שבודקים את פס הייצור. הפקחים והרופאים אינם עובדי המפעל, רובם מועסקים על ידי מועצת הלול, הגוף המייצג את מגדלי העופות והתעשייה. לכאורה הם אמורים לשמור על האינטרס של בריאות הציבור. בפועל, כך הם מסבירים למצלמה הנסתרת, האינטרס הכלכלי של המפעל הוא שעומד לנגד עיניהם. כל מפעל עם הבעל. הרופאים, הכל הם יודעים מה שקורה במפעל. מה שבגוף שלנו אנחנו עושים, מה שקורה. זה לא 100%, אין 100%. אבל לא להעביר ביקורת לאף אחד. הרופאים כמו זונות במפעל, את מבינה, מה שאפשר לסגור עיניים, סוגרים עין. וכך המסר שמועבר לפקחים שוב ושוב, רצוי להעיר ולא לפסול. פסילה עולה כסף למפעל. אף אחד לא בודק אחרינו מה שאנחנו עושים, אבל ביחד מסנבקטר שאנחנו לא צריכים לעשות נזקים למפעל. של דיווחי שקר, שכל אחד משתיק את מה שאצלו, כולם יודעים שמשתיקים, ברור לכולם שהנהלים האלה אינם מתקיימים, לאורך כל השרשרת, בעצם גורמים לעובדים בשירותים הווטרינריים, זה נכון במערך הפיקוח על העופות, זה נכון גם במקומות אחרים, גורמים להם לסגור מדפים, לא לדווח, לא לעדכן בזמן, לא להרים דגל שיש סכנה, אלא לשתוק. מספיק שמישהו
לפרסם דבר כזה. זה דבר עצוב. המפעל יכול להיכנס לדרוק של חצי שנה עד שהמוח של בן אדם מתנקה ממה שהוא שמע בתקשורת. בגלל זה חשוב מאוד שהמפעל מזון יהיה סגור, יהיה עטום. אם יש תקלה פנימית, יש גופים שצריכים לטפל בזה. זה לא אומר שכל דבר צריך להיות שקוף לגמרי באוכלוסייה. התעשייה הזאת במידה רבה חיה על ההסתרה. הם יודעים שברגע שאנשים לא רואים את הצילומים, לא יודעים מה קורה בפנים, אז הם מקבלים איזשהו מוצר יפה, ארוז בסופר, אבל אם יראו את הדברים אחורי זה, אף אחד לא רוצה לאכול את הדבר הזה, ועובדה שאנשים שעובדים שם לא רוצים לאכול את זה. צריך לזכור, מה שראינו אינו גזרת גורל. כך נראית הפקרות בת שנים ששותפים למשרדי החקלאות, הבריאות והאוצר, ולמעשה כל מי שאמור לשמור על האינטרסים שלנו. אליהם גם צריך לבוא בדרישה לתקן את המעוות. חיים, שלום. שלום, קרן. ממצאים מאוד בעייתיים שלגמרי מוצאים לכולנו את התיאבון. בוא לפני כן נראה את התגובות של החברות שהן שלחו לנו. שר בתגובה, מדובר בכתבה שאינה משקפת את המציאות הנהוגה במפעל. יש לציין כי הווטרינרית והפקחים אינם עובדי המפעל ומועסקים על ידי השירותים הווטרינריים לצורכי בקרה ופיקוח. משחטת תוף הגליל ידועה כאחת המשחטות הטובות והמובילות בישראל, הפועלת על פי תקנים אירופאים ומייצאת לחול את מוצריה המאושרים על ידי הגורמים המוסמכים. המפעל השקיע בשדרוג תהליכים על פי דרישות השירותים הווטרינריים על מנת לעמוד בסטנדרט הנדרש. קיימת הקפדה שאיכות המוצרים תהיה הגבוהה ביותר ותעיד על כך סביעות הרצון של הלקוחות והמשווקים בארץ ובעולם. אנו נבדוק את הפרטים שיעלו בכתבה ונערוך בדיקה לטענות בשטחי העבודה המדוברים, ובמידה שימצאו ליקויים הם יתוקנו. ממילואוף נמסר בתגובה, מילואוף אינה משחטה בפיקוח השירותים הווטרינריים ומשרד הבריאות ומאושרת לייצוא לארצות הברית ולאירופה. כל הפיקוח הווטרינרי במפעל מתנהל על ידי עובדים המועסקים במועצת הלול ובאחריות מקצועית של השירותים הווטרינריים. הכל מתנהל באופן עצמאי, המשחטה לא מתערבת ולא מעורבת בהחלטות המקצועיות. לקחנו לתשומת ליבנו את נושא הכפפות ונפעל להקפדה יתרה בנושא. עופות שנמצאים נגועים בסלמונלה מסוכנת מושמדים. זאת בניגוד לדעת השירות הווטרינרי שלפיה ניתן לשחוט אותם במשחטה ולטפל טיפול טרמי. אנו משקיעים עשרות מיליוני שקלים בשנה כדי לשמור על בריאות הציבור בענף שאינו בעל רווחיות גבוהה. כל התהליכים נבדקים בקפידה ואנו עושים הכל לשמור על איכות המוצר. רק באוגוסט האחרון השמדנו על חשבוננו 700,000 עופות במילואוף בגלל סלמונלה, בעלות כספית מעורכת של כ-18 מיליון שקלים, כדי לא לקחת את הסיכון של זיהום המשחטה ופגיעה בצרכנים. עם כל הכבוד לאמירותיו של דוקטור גנדלר, הוא אינו עובד המפעל ואינו מייצג את מדיניותה של הנהלת המפעל. חיים, המשחטות האלה הן גופים עסקיים והאינטרס שלהם ברור, אבל איפה המדינה שאמורה להגן עליהם? תראה, אז במשרד החקלאות שהוא החי הישיר על המשחטות האלה אומרים שהם רואים בחומרה את מה שתואר בכתבה. מדובר במקרים חמורים ואין בכוונת המשרד לעבור על סדר היום. הוא מתכוון גם לחקור אם ישנם היבטים פליליים במה שיראינו כאן, וכמובן שהוא ינקוט בכל האמצעים כדי שמקרים כאלה לא יישנו. ותגובה דומה גם עשו לנו ממועצת הלול שאחראית על הפקחים הללו, וחייבים לומר שכל מה שיראינו כאן וגם מה שלא יראינו, כמו למשל טיפול כושל בזיהומי צואה, החזקה של חלקי פנים בטמפרטורה גבוהה ועוד שורה ארוכה של ליקויים, כל הדברים הללו הם תולדה של ניגוד אינטרסים, ניגוד עניינים שכבר שנים, כמעט שני עשורים, כולם זועקים עליו, דוחות מבקר המדינה, ועדות בכנסת וכן הלאה. אז במשרד החקלאות אומרים נכון, בחוק ההסדרים שעבר לפני כמה ימים, העברנו חוק שיביא להקמת תאגיד סטטוטורי חדש שיפקח ויחוף הנושא ויביא לשיפור המצב. חייבים לומר שהתאגיד עוד לא קם, יש עליו גם הרבה ביקורת, כך שמוקדם לומר אם זה באמת ישנה את התמונה. לפחות יש הכרה שצריך לפתור את הבעיה. ועוד תגובה אחרונה, חבר הכנסת איציק שמולי, יושב ראש השדולה לבעלי החיים בכנסת, אומר שהוא יחתים כבר חברי כנסת לקיים דיון דחוף בממצאי התחקיר שראינו הערב. חיים, תודה. תודה, קרן.